חפו עליי, אני מתכוון לתת להם זווית אחרת. חוזר, יש פה בלבנה. רוציתי אחד. אני פה. תתקדם לאט לאט. Делом? Я продвигаюсь. Стой. Стой, все. Маешь, сейчас. אחי, אתה לא יכול להכריז S6S כשהקנה לא מכוון אליי אפילו. זה המקבל, הקנה המכוון אליך, לא ראיתי כולך, זה המקבל, הקנה היה מכוון אליך. זה שלא ראיתי כולך, זה סבא. לא משנה. תקבל. יואו, זה. יואו, פלפל! עוד יפה. טוב, הלך טוב.